נכון, כי גם לא היית חווה, נכון, כי לא היית חווה, לא הייתה לך, לא היה אני ולא אני, לא היה כלום, לא הייתה לך בעיה, כי לא היה אתה שיהיה לו בעיה, נכון? עכשיו, השאלה היא זה איך מתחברים לזה, ומה אמרתי לך? על ידי שאתה שואל האם זה נכון, ואני אקח את זה עכשיו לקיצון, כי זה הכי קיצון, האין מקום לצורך העניין זה השכל הכי גדול, בסדר? כי אפשר עוד להגיד אין רצון, דברים אין אני, זה דברים קטנים. בוא נלך על האין מקום, נכסח את כל המציאות בבת אחת, תחזור אחורה לפני כל מה שהיה. עכשיו נשאל רגע אחד על האין מקום. אתה אומר איך אני מרגיש, איך התודעה שלי מתחברת לאין מקום ונעלמת. כי לצורך העניין, אם האני יחווה את האין מקום, אז הוא ייעלם. או שהוא יהיה אני אחר, האני שהיה לפני הכל. עכשיו השאלה זה איך אתה חווה את זה. ואני עונה לך על ידי שאתה שואל את השאלה, האם באמת יש מקום או אין מקום? על ידי שאלה, זאת אומרת, אתה, יש לך אפשרות אחת שאין מקום, יש אני. יש אפשרות אחת, תפיסת מקום, הנה מקומות שונים, ואפשרות שנייה שאין מקום. עכשיו, אתה אומר, וואלה, אילו רק הייתי חווה את האין מקום, לא היה לי שום בעיה. עכשיו, השאלה היא, איך חווים את זה? ואני עונה לך על ידי שתשאל מה האמת. האם באמת יש מקום או אין מקום? ואם אתה תחקור, ואיך מגלים את התשובה? איך מגלים את התשובה? על ידי ששואלים, מה זה מקום? יש מקום או אין מקום? קודם כל, מה זה מקום בכלל? מה זה מקום? שורים מקום, מה זה מקום? אבל אני רק רוצה ללכת איתך לסוף. אם תחקור האם יש מקום או אין מקום, ואתה בשכלך תגיע למסקנה שאין מקום, אתה תחווה את האין מקום. אבל השכל שלי הוא שכל של... קודם כל ברמה של הדרך, הבנת את הדרך? השכל שלי הוא שכל של יש מקום. בסדר, זו שאלה אחרת. אתה יכול להגיד, אני לא יכול להגיע לזה. אבל קודם כל, אבל הבנת קודם כל... אבל זאת השאלה. לא, לא, זה לא נכון, כי אתה לא ניסית, ניסית? ניסית לחקור אם יש מקום או אין מקום עד הסוף? מנסה, בסדר, אבל אני לא קודם כל בלוגיקה, ברמה הלוגית. אבל אין טריליון שנה עכשיו. לא משנה, קודם כל אני טוען ברמת ההגדרה, ברמת ההגדרה. ברמת ההגדרה הזאת. השכל של היש מקום לא יכול לחקור את האין מקום. אתה טוען, אתה אומר משהו אחר, אתה אומר שטכנית אין אפשרות לעשות את מה שאמרתי. אתה אומר טכנית, זה לא אומר כלום. אתה אומר, השכל הזה מוגבל, הוא לא יכול לחוות, הוא לא יכול לחוות את האחדות, זה מה שאמרת. השכל הרגיל שאני משתמש בו, שהוא שואל את השאלה הזאת שאתה... הוא לא יכול לחוות. הוא כמובן לא יכול לחוות, וגם לא יכול לענות על השאלה. הוא יכול לענות, כן, כאילו נכון או לא נכון, אבל זאת תשובה סכמטית. לי צויין. לי צויין שעכשיו היה בדק זהב. אני נותן לך שלוש משאלות. ואחת מהמשאלות היית מבקש ממנו שייתן לך בשכל לחוות את האין מקום. בסדר, נניח שיש לך את היכולת הזאת. נניח. האם אתה מסכים איתי, למרות שיכול להיות שכבר יש לך את היכולת, אתה רק לא יודע שיש לך אותה, גם זה אפשרות, אתה יודע. יש הרבה אנשים, ילד קטן, הוא לא יודע שהוא יכול ללכת, ואז הוא מגלה שהוא יכול ללכת. בסדר? פעם לא ידעו שאפשר מחתיכת פלסטיק לעשות אור. עכשיו חיברו כמה חוטים ויצא אור. לא ידעו, אבל זה נראה פלסטיק, אז עשו מזה אור. הרעיון הוא שקודם כל מבחינת הדרך, מדובר פה, ואני אתן את זה ברמה הכללית יותר, לא על המקום, מדובר פה על עניין אחר, על עניין של אחדות, תפיסת האחדות. אם האדם תופס את המציאות כדבר אחד, זה טוב לו. באחד לא שייך רע, לא שייך ספק. לדוגמה, אם עכשיו מישהו מנסה להרוג אותך ואתה לא יודע מה לעשות, ורע לך מזה, זה כי אתה חושב שיש טוב ורע. אבל אם היית חובש את זה אחד, לחיות ולמות, לא היה לך שום בעיה, מה אכפת לי, למות ולחיות זה אותו דבר. עכשיו השאלה נשאלת זה איך חווים את האחדות. קודם כל, הנושא פשוט, כל הבעיות בעולם הם בגלל חוסר אחדות, בגלל שיש לך טוב ורע. את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. זה ישנו וזה איננו. אין אפשרות להרגיש רע אם אין לך שני דברים נפרדים אחד מהשני. עכשיו השאלה נשאלת היא, זה איך אני יכול להתחבר לחוויית האחדות. אז קודם כל אמרנו שמבחינת המציאות האובייקטיבית, עכשיו נשאר מי זה אמר שזה אובייקטיבי, כי אנחנו רק מבינים את זה בשכל שלנו, אבל מבחינת המציאות האובייקטיבית, כרגע הכל אחד. בו זמנית שזה גם דברים נפרדים. עכשיו השאלה זה איך מתחברים לזה. ומה שאני אמרתי, על ידי שאתה שואל ומתבונן ומחפש את האמת. זאת אומרת, אתה צריך לקחת את לשאול את עצמך, האם באמת זה אחד, כן או לא. ואם אתה תמסור את נפשך להתעמק בדבר הזה, אם זה אחד כן או לא, עד שתגיע לרמת מוחלטות, ומה זה אומר האחד הזה, ואיך יכול להיות שמאחד נהיה שתיים, ואם זה אחד אז למה זה שתיים? אם אתה תבין את זה בשלמות, תבין בשכל שלך, תבין בשלמות את העניין של האחדות, ולא משנה עכשיו אם זה אפשרי להבין או לא. לו יצויר שתבין, אז כאשר אתה תסתכל מולך על שולחן, אתה תראה שולחן, אבל אתה גם תראה דבר אחד. אתה כאילו תראה אותו אחד עם הכל. עכשיו, כל דבר שמעניין בעולם, יש לו שורש.
ואם היית מגיע לשורש של האחדות, אז היה לך את כל העניין שבעולם. כי כל הדברים שמעניינים בעולם, הם ביטויים של דבר מעניין אחד. שממנו התפצלו כל מיני דברים מעניינים. אבל אם תבין את הדבר המעניין ביותר, במילה יהיה לך את כל דבר, במילה שום דבר לא יעניין אותך, כן? כי אתה כבר תתענן בשורש. מי יכול להסביר לי את מה שאמרתי על עכשיו? נו? משם נתחיל. מה, מי ש... נו? את מחייכת, מה זה אומר? סימן טוב או לא טוב? לא, כי אני קצת מכירה את זה, כי אתה מדבר על אחדות הנגידים גם, שהכל אחד, לא רק אחד, גם לא אחד. אחדות הניגודים, מה זה ניגודים? לצורך העניין, אחדות הדברים השונים. זה השונה מזה, זה אחד, אבל זה גם לא אחד, זה גם וגם. במולקולות אנחנו כולנו אותו דבר. זה וזה, באוויר זה, אנחנו נפרדים במקום שלנו. אנחנו נפרדים במקום, ואם נלך מתחת למקום, אז אנחנו נפרדים במקום ובזמן, ואחר כך זה אחד לגמרי. אוקיי. רגע, אז מה הבנת? אז מה את באה להגיד בזה? זה כאילו מתחדד לי קצת מה שאני כאילו יודעת על אחדות הנגודים. בואו אני אקח לכם את זה לרמה יותר פרקטית, בסדר? למרות שמה שאמרתי זה השיא הפרקטי, כי אם מישהו מבין את זה הוא סגר את כל הבעיות במכה אחת. אני יכולה לנסות להסביר את זה. מי שמבין את זה. הרי השכל שלך הוא עצמו נפרד. עכשיו אני אסביר לך למה אתה לא צודק. השכל עצמו נפרד. בואו אני אשאל את השאלה. אני גם לא צודק, אני מציג את... אני רוצה לפתח את זה, מה זה אני לא צודק? לא, אני אסביר את השאלה וזה לא שוב. השכל זה לא הכלי היחיד. לא, השכל זה הכלי היחיד. הנה, כדי להקשות את השאלה, נגיד שהשכל זה הכלי היחיד. ואני אגיד לך למה גם השכל יכול. אתה בעצם שואל שאלה, איך אני... זה מספיק קשה. לא, אני רוצה... הנושא פשוט. אתה שואל שאלה, השכל שלי חווה מקום וזמן, איך אתה מצפה שהוא יחווה אין מקום וזמן? והתשובה פשוטה. כל דבר, ואז אתה ניסית להגיד לי, טוב, אולי זה לא בשכל, אולי זה באמונה, אולי זה ברגש, אולי זה בדמיון, לא משנה, לא משנה, זה לא אתה, מישהו אחר היה מנסה להגיד, תקשיב, בשכל אי אפשר, במשהו אחר אפשר. בסדר? ואני אומר שזה לא נכון. למה זה לא נכון? כי אז זה אומר שאתה תמיד תצטרך לברוח לאיזה מקום, כי בשכל שלך לא תוכל לחוות את זה. אולי שכל זה מקום שמורחים אליו? שכל זה? מקום שמורחים אליו. לא משנה, מדי פעם אתה משתמש בשכל? כן. מדי פעם, יש כל מיני דברים. מדי פעם משתמשים בשכל, נכון? יש לי גם גוף למשל. בסדר, דבר. מה זה הגוף הזה? מה, סתם? לא יודע, שאלה מאוד מעניינת. עכשיו, כאילו הגבול הזה, מה הוא עושה לך הגבול? בין הגוף לבין לא גוף. שאלה מאוד מעניינת. נכון. מה זה, בכל זאת מעניין? מעניין מאוד. אבל כרגע אנחנו מתמקדים במשהו אחר. אנחנו גם מתמקדים בהאם השכל המוגבל יכול לחוות את הבלתי מוגבל. והתשובה היא שכן, ולמה כן? כי כל דבר שקיים עשוי מהחומר של הבלתי מוגבל. זאת אומרת, כל צמצום שיש בעולם עשוי מאין סוף. זאת אומרת, למרות שהשכל מצומצם, הוא בו זמנית תרצה או לא תרצה, מחובר לאין סוף. השכל המצומצם הוא בו זמנית מחובר לשכל הלא מצומצם. גם אם ממש תנסה, כרגע אתה יכול להגיד שב-99% אתה חווה איתו את הצמצום. אבל אף על פי כן הוא בו זמנית מחובר לאין צמצום, לא יעזור לך כלום, אתה לא יכול, אין שום דבר אחד שישנו שהוא לא כרגע אינסופי, שהוא כרגע אינסופי. אבל זו גם הפרקטיקה, בסדר, המילים האלה... לא, רגע, לא, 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 ולכן זה אומר שברמת ההגדרה, גם השכל הסופי שלך יכול לחוות את האינסופיות, כי הוא כרגע כבר חווה את זה מצד התכונות שלו, כי עשוי מהדבר האינסופי. אם היה לך שכל אינסופי, היית יכול לחוות את מה שאני אומר? כן. אבל השכל הסופי שלך הוא עשוי, הוא כרגע ב-DNA שלו, הוא עשוי מהשכל האינסופי. כרגע אתה לא מבטא את זה, זה כמו ילד קטן שאומר, מה, אני יכול לרוץ? כן, אתה יכול לרוץ, תתאמן ותראה שאתה יכול לרוץ. זה הכל, זה רק עניין של תרגול, לא מעבר לכך. אני מדבר על התרגול הזה, אני מדבר את הרעיון הגדול הזה, כאילו, הוא ברור, שכל חלקיק של המציאות הוא מורכב מהכל. לא, זאת אומרת שגם אתה מורכב מהכל. כן, כן, גם אתה. אבל אמרנו שאין אני, אז אני לא מורכב מכלום. אבל אם נחזור גם... אני? כן, אתה באמת לא מורכב מכלום. כן, אז אני אומר לך, אבל כדי לגיע לפרקטיקה כרגע, שאנחנו... אני תכף אוריד לכם את זה למשהו פרקטי, נו. מי אמר זה יותר מעניין? הפרקטיקה זה פחות מעניין. הפרקטיקה זה טוב, בוא נתחרבש עם הבעיות הרגילות של היום יום. בסדר, נו, מה זה מעניין? ממש לא, ממש לא. הפרקטיקה... יש דברים הרבה יותר מעניינים. בוא... פרקטיקה, אתה חייב לרדת לעומק של הדבר עצמו. לא להגיד כל הזמן לחזור על את המשפטים.
אלא לחזור משפטים חדשים אולי, להגיד משהו חדש. להגיד את אותו דבר משפטים חדשים. אותו דבר, אולי עוד משהו נוסף. למשל אמרתי גוף, הרי הגוף הוא נפרד מהסך הכל. נכון. הוא נפרד מהסך הכל בגלל השכל המוגבל שלי. אתה חווה אותו כנפרד מהסך הכל, אוקיי. יכול להיות שכן, עכשיו ההיפרדות הזאת של הגוף דרך השכל,